מחר ימלאו 8 שנים למותו של רב סרן אלירז פרץ, שנפל בקרב ברצועת עזה. אחרי סערת פרס ישראל, תעלה מחר מרים אמו לקברו להתייחד עם זכרו. שלום מרים פרץ. שלום וברכה. 8 שנים עברו, אנחנו בפתחו של חג הפסח. למה את הכי מתגעגעת? להריח את בני. אין כמו ריח של בן, כזה החיבוק הזה כשהוא מגיע מהצבא, ובריח יש כזה ריח של גריז, של הנשק, של החיים, של השמחה שלו. תמיד כשהוא מגיע אני אומרת לו, אלירז, יאללה, כנס להתקלח, והוא אומר, אמא, תחבקי אותי עם הריח הזה. אז לריח בני, לבן שלי. כן. מתגעגעת לימים ההם, שהיה נכנס הביתה בשמחה, בשירה, באהבה גדולה, וכל כך שמחתי שהוא חזר הביתה. אפילו את יודעת למה אני מתגעגעת? לחבס לו את המדים. הייתי תולה אותם, שכל השכנים יראו, כי זה העדות שהבן שלי חי. כן. שהוא חזר. זה, לא הייתי מכניסה אותם למייבש, לתלות אותם ברוח, להרגיש, תכנס בהם הרוח הזאת של הארץ הזאת, ולצעוק לכל העולם, הבן שלי שב הביתה. כן, והשנה חג הפסח הוא חג מיוחד, לראשונה תחגגו אותו בבית. נכון. זאת פעם ראשונה, מאז שנפל אלירז, עברו 8 שנים, שבא נחגוג את ליל הסדר, וזה יהיה ליל סדר שונה מליל הסדר ההוא. ליל הסדר ההוא, אני בכלל לא מבינה איך ישבתי בשולחן. ואני זוכרת כשאמרנו, בדמי חיי, כולנו בכינו מסביב לשולחן, כי הבנו מה זה אדם. רק 1.5 יום לפני כן, קברנו את אלירז כדי שאנחנו נשב מסביב לשולחן הסדר. הילדים של אלירז היו תינוקות. הגדול היה בן 6. גילי הייתה בת 2, והילדים שרו, מה נשתנה הלילה הזה? והם לא ידעו שהלילה הזה הם יתומים. כי בשבילם, אבא איננו בליל הסדר, אבא לא בראש השנה. והפסח הזה, אנחנו נשיר. נרקוד, 8 שנים הניבו נכדים, הניבו נישואים, אחים שלא התחתנו, הניבו שמחות, נשיר, נשמח ונזכור. בהחלט, זה כל כך מרגש הדברים שאת מספרת, וככה גם יש לך עוד סיבות לשמוח על פרס ישראל, אבל בוודאי שמעת לאחרונה את המתנגדים לכך שתקבלי את הפרס, שאומרים שאין לך מפעל חיים ממשי. מה יש לך לומר להם, לאנשים האלה? קודם כל, יש לי דבר אחד לומר לכולנו, תנו להם להביע דעה, אל תפגעו בהם, אל תעליבו אותם, תנו להם. ואני רוצה לומר לך מה המפעל. כל אדם יש לו מפעל משלו. דוד לוי היקר, איש חזון ומעש, שהקים כאן בניינים עם חזון גדול. דוד גרוסמן כתב יצירות שכולנו נהנים ומתרגשים מהם. הפיזיקאים, המתמטיקאים, אנשי ההתיישבות והחקלאות. לי אין מפעל שאפשר לגעת בו. אין בניין שאפשר לגעת בו. יש יצירה אחרת, שהיא בלבבות. זאת יצירת הרוח, יצירת התקווה. אי אפשר לראות אותה. זה צריך לחוש. זאת פעם ראשונה שנותנים פרס על רוח, על אמונה, על תקווה, לגעת בלבבות. אז יש כמה מפעלים, יש אנשים שמותירים אחריהם שובל של בניינים, ויש בניין שקוראים לו
בניין התקווה, האמונה, הרוח, בניין אהבת הארץ, בניין המפגש פנים מול פנים. זה לא פרס של קורבנות, זה פרס של קרבה, זה פרס של קרבה לעם ישראל. כן. זה פרס של אהבה לעם ישראל. בהחלט, מרים פרץ, את אישה שכולה תקווה והשראה. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, ושיהיה לנו חגים שמחים. וכשאנחנו נשב בשולחן כולנו ונשיר לשנה הבאה בירושלים, אני אזכור תמיד את הוריי בהרי האטלס, איך חלמו על ירושלים ואיזה מחיר שילמתי על ירושלים הזאת. אבל ירושלים הזאת יש בה רוח, יש בה אמונה, ובעזרת השם נתבשר בשורות טובות. בהחלט, תודה רבה. תודה רבה וחג שמח.